עכשיו נפצל לארבע. קצת נמתח, לא נורא. עכשיו נמחיר פה את הקמח. ואני מרח פה חמאה, כי אחרת הקיפול הזה הוא יהיה ללא חמאה, לא לעניין. בקצר כל השטח. אוקיי, עכשיו פעם כל הזה היה קיפול לארבע, עכשיו נסיים פה ונעשה קיפול לשלוש. זהו, זה מה שאני עושה עכשיו. מה עושים עם הבצק הנותר? או שאופים אותו כך ומקבלים כל מיני צורות מצחיקות, אפשר לסקר אותן עם סוכר, סליחה, עם סוכר, או נשים אחד על השני ולרדד, לא למעוך, פשוט אחד על השני בצורה כזאת, ולרדד וליצור לכאורה בצק חדש. האם הוא יהיה אותו דבר? לא. האם אפשר להשתמש בו? כן. אז זהו. עוד אחד כאן. שכבה של ניילון. אוקיי, הגיע הזמן להכין את הקונכיות, אבל לפני זה, אנקדוטה, סיפור, לא משנה. נניח שזה הבצק. מה שקורה, אנחנו שמים את הבצק ולוקחים מזלג, מנקבים אותו, יוצקים בפנים את הבלילה. מה שקורה, הבלילה חודרת לתוך החורים, והבצק לכאורה שהוא אפוי לגמרי, מאוד יפה מבחוץ, השכבות החיצוניות, 2-3 שכבות, נראות נהדר, וכשחותכים מסתבר שהבצק הפנימי לא אפוי בכלל. זה מזכיר לאנקדוטה שהייתי לפני 60 שנה, כן, אני קצת זקן, לפני 60 שנה למדתי בבית ספר תיכון, והמורה תפס אותי מעתיק, ואז הוא אמר לי, אני מעניש אותך פעמיים, פעם אחת שהעתקת, פעם שנייה שהיית אידיוט והעתקת מה שכן שלך, והטור שלו הוא טור אחר. למה אני אומר את זה? כי אני ראיתי עשרות שעות, עשרות שעות, כן, זה האופי שלי, שעולה לי משהו לראש, אני עושה סקר שלם. ומסתבר שכולם עושים אותו דבר. מנקבים, יוצקים, וזה לא אפוי. מה שאני אעשה, אני אעשה. שוב, נניח שזה בצק, אני עושה אפייה עיוורת. ככה. ואחרי שנעשה חצי דרך אפיין עיוורת, לא שלם, חצי דרך, אני אצוק את המילוי, ואז מה שיהיה, יהיה מאפה כמו שצריך. עכשיו, על מנת שאני אוכל להכניס לכאן את הקוקוט הזה, או איך שנקרא לו, אני חייב להפוך אותו, כי הצבע יורד, הוא ידבק לי ל... בלילה, כבר מכיר את זה, לא לבלילה, לבצק עצמו, לקונחייה. לכן אני הופך את הנייר, מה שנקרא upside down. אוקיי, קצת נסדר אותו, זהו, עכשיו זה מוכן.
המשקל פה הוא 50 גרם. יש עוד אפשרות, חיימת עוד אפשרות, אני מחזיק מטבעות במשקל של חצי טונה, ואפשר להניח במקום חומוס מטבעות ישנים, שוב באותו משקל. העניין הוא שפה למעלה זה מייך, ולכן או שאנחנו עושים רב חומוס, או שאנחנו נשים להניח 2-3 מטבעות, ואז לשים את החומוס פנימה, וככה אנחנו מקבלים גם הכבדה וגם שמירה על הצורה, כאשר הכבדה אסור שתהיה יותר מדי, כי אז הבצק פה לא יתפח. אוקיי, אחרי שסיימתי את כל הדיבורים האלה, נעבור לבצק. אני לוקח את הלחצן שלי, נקרא לו, של הטורטיות, אני שם עליו ניילון נצמד, שקית זיפ, איזה ניילון נצמד, שקית זיפ, ואני מניח פה את הבצק, סוגר ולוחץ עם הצד העליון. זה מפורק בגלל הפרשי רובעים, לא משנה. ואז אני לוחץ, מהדק בידיים, פותח ומוציא את הבצק החוצה, וכך הוא לא נדבק לי ללוח. להצמיד. עכשיו אני יכול למלא חומוס לאפייה עיוורת, כמו שאנחנו עושים במאפים אחרים, אם אנחנו לא רוצים שהבצק הפריך או אלים יתפח. זהו, 180 מעלות בלי טורבו, נעקוב אחרי האפייה. טוב, יש לנו פה 20 דקות אפייה, ונוציא את הקוקות, את המשקולות נקרא לזה. מה שאנחנו רואים, מתחילה פה היווצרות של קרום. המשקל שלי, המשקלות, נשלפים בקלילות יתרה, רווי בחמאה. זה אומר שאני יכול לצקת כאן עכשיו את המילוי, ונאפה שוב עד שנקבל את האפייה המוחלטת של המילוי, ונקווה שלא יסרף מדי. הנה, אפוי לא רע מסביב, אבל באמצע עדיין אנחנו רואים שחסרה אפייה מושלמת כאן. זהו, יש לי כאן את הקד עם התחולה. כן, מטרפה, כן, מטרפה עדינה, לא לקחת משהו גז ולשבור את הזכוכית, לא נעים. נוצר פנימה משהו בגובה הזה, כי זה אמור לתפוח, ואחזיר את זה לאפייה, ושוב נמדוד זמן ככה, נמחזיר את זה חזרה לאפייה. אוקיי, אפשר לומר שהמשימה בוצעה. יופי, תן זה להתקרר. כמובן שאני עכשיו מוציא את זה מהקוקות, מכיוון שאני אמשיך לבשל, אני רוצה שהוא יצטנן, יצונן, לא יצטנן, ושנוכל לבצר אותו לשניים ולבדוק הקצעקתה. מבחינת, טוב, אני לא יכול להפוך את זה, כיוון שאני עלול לחבל בתחולה,
אבל במבט מהצד צריך לאפות פחות זמן באפייה הראשונית, כי זה קצת צרוף. זהו. אז במקום 20 דקות ראשון יהיה 15 דקות. טוב, מה שמעניין אותי זה האם זה מושלם. התשובה היא לא. אני צריך להיפות בקומה יותר נמוכה, כי אם נסתכל היטב נראה שיש פה פס, כאן, הנה הוא, פס לא אפוי, כאן. וזה אמור להיפות לפני שאני ארצק את החומר בפנים. אוקיי? לכן עשיתי ניסיון רק על ארבעה רכיבים, ארבעה קוקוטים, ונעשה עוד ארבעה ולבדוק. האחרון, לא נגעתי בו, לא מרחתי אותו, כן, יש לו צורה מאוד יפה, אין מה להגיד. נראה מה קורה מבחינת האפייה. כלומר, אם הייתי עושה את כולם אותו דבר, אז בוודאי שזה בסדר. אבל כשהוא בודד, באובי שונה, כמובן שהוא צריך זמן אפייה ממושך יותר. כן, בצורה הזאת שאני עובד עם האצבעות, אני מעדף לקירות. זהו, מה שעכשיו ננקב. מילוי. למה חומוס ולא קטניה אחרת? מכיוון שאני בדקתי מילוי בצורה כזאת, מה אתם עושים פה? מילוי של קוקוטים ושקלתי אותם מי הכי כבד, ומסתבר שהחומוס הוא הכי כבד בתכולה הזאת. זהו, לתנור, מדרגה הכי נמוכה, 15 דקות, 180 מעלות. אוקיי, נראה מה קורה מלמטה. הנה, פה יש אפייה מלאה, וכמובן לא שרוף הצדדים. אני אמרתי שזה אחד לפני, לא, זה התחתון ביותר. אוקיי? התחתון ביותר. ואחרי שהוצאתי את הסקית, את ה... קוקות עם נייר, עם ההכבדה, אז קיבל גם חום מלמעלה. עכשיו ניצוק את הבלילה, כאשר בניגוד לקודם הוצאתי אותה ישירות מהמקרר, עכשיו אני השארתי אותה בתוך חימום בסביבות ה-57 מעלות, שזה לא גורם לו להתבשל, ו... מה שכן, הוא חמים. אז זה בסדר גמור. הנה, אפילו רואים מדים. אין, לא יפה. נו, אמרתי לא יפה, זה פעם אחת, אלו. זהו, עכשיו אני שם את התבנית אחרת, או יותר נכון רשת אחרת, לגמרי למעלה, וניתן לו חום עליון. דרך אגב, הקוקות הזה הוא לא מעובד, כלומר הוא לא דחו, לא לחצתי אותו לשום דבר. אני חושב שאסתטית הוא הרבה יותר יפה, ולכן את הבאים אחריו לא לוחץ, משאיר אותם ככה, יפה יפה, ממש. זהו, הכי פשוט, הכי טוב. אני רק בודק אם אני נמצא בחלוקה שווה מסביב, ארבע אצבעות, מכניס פנימה, מצמיד, פה קצת דופן, ואני חושב שזאת הדרך הטובה ביותר והאסתטית ביותר, נכון? יופי. טוב, יש לי פה שאריות של הבצק, שאריות, זה מה שעשיתי, מאכתי אותם, לחצתי אותם, בקיצור זה מה שקיבלתי. סוכר וניל, סוכר גס, מה שאני אעשה זה ככה, אני לוחץ
להדביק לו סוכר, שים את זה בצד, לוקח מערוך, מרדד, למה אני מרדד? כי אני רוצה שיהיה יותר דק כמובן, כי אני רוצה עוד פעם לעשות דיסקות. למה אני עושה דיסקות? נעשה פלאפל. אולי לא. זהו. קח את הרינג. יפה. את זה אני שוב מחזיר לסוכר. תעמוד בצד, בבקשה, תודה. וככה אני אופה את זה. ואחר כך ניקח קרם פטיסייר או שוקולד ונעשה סנדוויץ'. זהו. קחת את הבנית. כן, יש לי עוד חומר פה. ונסדר. ניתן זה להיאפות, לתפוח. נעשה אולי עם ריבה, אולי. זהו, מה שאתם רואים פה זה מה עושים עם קילו חמאה, חצי קילו חמאה או 600 גרם חמאה. יש לנו פה את הפסטל דה נאטה, פה יש לנו קרם פטיסייר באותה קונכייה. כל מה שיש כאן, ויש עוד, אלו השאריות של החיתוכים שגיבשתי יחד, רידדתי ביחד ויצרתי, איך נקרא לזה, אם אני אשים אחד על השני, נעשה לזה סנדוויץ' של נוטלה עם ריבת דובדבנים, אותו דבר קרם פטיסייר עם ריבת תות. זה כמובן עומד בזכות עצמו, מכיוון שהוא עם סוכר, טבול בסוכר. מקלות של בצק שגולגלו ופוטלו בתוך סוכר וניל, כמו כל מה שיש פה, כל הסוכר פה הוא סוכר וניל, כלומר מקלות וניל תכונים בקילו סוכר, וכל זה יחד עשוי כמו שצריך, פסטל דה נאטה. יאללה, אז להתראות אצל הרופא של הסכרת. ביי.